חלום על ים. כתבה ריקי זקן. גל בא לשבת תחת הצמרת של עץ התות, על ענפים נשען לו נח, מצמרת חלם על הים. באמצע החלום שמע, סליחה, סליחה, אני חצי מבושל, עולה לי החום, אני מעט מבולבל. גל ראה במו עיניו דק קטן קופץ מול פניו. שלום דג חמוד, האם הלכת לאיבוד? אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות. כעת אני ער במקום אחר, מצאתי חבר, תגיד שאתה עוזר. הכל פה חול וחול, למצוא את האוקיינוס אינני יכול. אמר הדג לגל, בבקשה קח אותי לאוקיינוס הכחול אם אתה יכול. בדרך תספר לי על צמרת עץ התות, ואני אספר לך סוד כמוס על האוקיינוס. הוא אף פעם לא נרדם, והשקט שם מושלם. אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות. חלמתי על צמרת עץ התות. לא נורא דג חמוד, אמר גל לדג, אתה לא אבוד, האוקיינוס קרוב, ובעוד דקותיים תצלל עמוק בתוך המים. ואני אחזור לשבת תחת צמרת עץ התות. בשפת הים נעים, אהיה שלום דג, כאן אנחנו נפרדים. אמר הדג, להתראות, תודה רבה, היה לי די, אהיה שלום וביי. גם דרקונים הולכים לישון. כתבה ריקי זקן. בלילה זה קרה, עידו נכנס למיטה בשירה. עידו שר בלחש שיר לדרקון שמאוד רוצה לישון. ומתחת לשמיכה נעים, לכאן אין כניסה לדרקונים. ולפתע זה קרה, ממש באמצע השירה, הגיע לו דרקון, אמר שלום, וביקש יחד עם עידו לישון. אפילו שרו בלחש את שיר הדרקון, שלא רוצה לישון. ומתחת לשמיכה נעים, כולם יודעים, לכאן אין כניסה לדרקונים. הדרקון פייק, ביקש מעידו להיכנס. היה לו יום עמוס, ונגמרה לו האש. עשה לי מקום לידך, ונרדם לנו יחד, מתחת לשמיכה. לא אפריע, לא אנחור, ואעוף כשיעלה האור. עידו שכח שבדרך כלל, מדרקונים הוא נבהל. הקשיבו לדרקון שביקש ושאל, אמר לדרקון, אם תלך, יהיה חבל. תחת השמיכה נעים, אך כולם יודעים, כאן אין כניסה לדרקונים.
ואתה נראה דרכו נאה וחמוד. לא הרשה שתלך לאיבוד, יהיה נחמד לישון איתך, אבל תבטיח שלא תגנוב לי את השמיכה. יחד שרים עידו ודרקון את שיר הדרקון שמאוד רוצה לישון. לוחשים הם בקולות קטנים, לילה טוב לגלדים ודרקונים. גילי ביער החלומות, כתבה ריקי זקן. גילי צוחק מתוך השינה, בחלום הוא אף פעם לא לבד. צונח גילי לאט וברכות, משחרר למצנח את החוט בזהירות, ונוחת תוך דקות ספורות גילי ביער החלומות. וליער לא מפה ולא חיצים, הכיוונים אינם ברורים, שבילים מעורפלים ואורות שם נוצצים. והחושך לא מפריע לראות פנסים קטנים של חברים וחברות. גילי משפשף עיניים, הנה אריה, ויש לו כנפיים. גילי מטפס על גבו, והם השניים, יחד, נוסקים לשמיים. והשמיים סגלגלים, כוכבים מתגלגלים, צהובים דקיקים, את העמק מדליקים. וגילי, כה קרוב, ניגש אל כוכב אחד, צהוב, לספר לו שהוא מרגיש טוב. גילי צוחק מתוך השינה, בחלום, הוא אף פעם לא לבד. תחת כנפי אריה, מתקרבל, וזנב אריה, באף לו, מבלבל. נועם קוסם המילים, כתבה ריקי זקן. נועם יקריא לי סיפור לעת ערב, לאט ולא ימהר, ושקט בחדר, שקט לעת ערב. נועם יקריא לי סיפור וקולו נעים וברור, הוא יקריא, ידפדף ויעביר, ומילותיו יישארו תלויות באוויר. ככה זה שנועם מקריא, המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. פעם מזמן שהייתי קטן, חשבתי שנועם קוסם, ולפני שהוא פותח ספר הוא לובש גלימה קסומה. נוקש על הספר שלוש פעמים, עם מטה קסמים, וככה יוצאות לו כל המילים. נועם קורא לבד, בלי עזרה של אף אחד, הוא מספר שהוא למד, והוא יקריא לי סיפור נחמד.
ככה זה שנועה מקריא. המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. ובשבילי הוא נועם, קוסם המילים, אשר בא מן העתיד לקחת אותי בטיסה קלה אל החלל. להגיע עד לעננים, לרחף עם המילים. בשבילי הוא נועם, קוסם המילים.